מה זה אייקון? אייקון! אייקון! כן, זה התוצאות מהפוץ' ואני אסביר. תראו איזה יופי לפני. תעשו לי גם לייק וסאב שיהיה לי כסף לקנות חדש. אז השבוע עשיתי טעות והחלטתי לשים את השם שלי בפיף. ואימא לכמה הזעות, אנשים לא יוצאים, מסתכלו דקה 90, הבן אדם קיבל 7 מחצית ראשונה, לא יצא עד דקה 90. גמרתם אותי, הרקתם אותי, בבקשה תפסיקו. אני רוצה עכשיו שתכתבו לי שם מקורי שאף אחד לא יעלה עליי, כתבו לי פה בתגובות למטה והשם הכי טוב אני אשים אותו. חוץ מזה, חשבתי שלעשות פוטש עם הזעקות זה רע, עד שנתקלתי בדבר הבא. כן, אלוהים, כן, למה המשחק הזה קיים? למה? טוב, אז בואו נעבור לחבילות. כמובן פרסים של 11 כמו כל שבוע, אין צורך לעשות יותר. אנחנו מקבלים 3 פיקים של 84, חבילה של 85 כפול 2, חבילה של 50 ואולטימט פיק. יש לי פה פיק מלפני של 83 כפול 3, בואו נפתח אותו, נקווה למשהו טוב. וזה פומו חדש! טיים! רוברטסון 88! וואו, איזה התחלה! אני לוקח את זה, לוקח את זה. יאללה, עוד פיק של 84 פלוס, עוד פגיעה אולי? וואלה, הלאה. הבא, עלה בשחקן על, אני אקח את העל הבא. יאללה, עוד שתי פיקים, עד עכשיו מצבנו טוב, אני לא פותח פה, פתחתי פה, ניקח את עוד 86, ופיק אחרון, בבקשה, בבקשה, איזה משהו טוב, אוקיי, אוקיי, מרקוס לורנטה, מצוין, שחקן על. תשמעו, אחלה פיקים, לא יכול לבכות, רוברטסון עולה איזה 200 אלף, אז זה מצוין. נתחיל בחבילה של ה-50 אלף, כמה, תראה לי מישהו טוב, דגל טוב, פוטאס, לא פוטאס, וזה יהיה... איי, בבקשה, פרגנו לי בחבילות הבאות, בבקשה, מתחנן. וואלה, כלום ושום דבר. חבילה של אולטימט פיק, קאמן, פרומו חדש, פרומו חדש אחד, לא ביקשתי כלום, הכי גרוע, וואלה, זה לא פרומו. צרפתי? סנטר בייק. אוקיי, זאת ה-88 הזאת נראה לי, כן, רנאר 88. אחלה פודר, נעריף, משהו למטה אולי, וואלה, לא. חבילה של 85 כפול 2 לפני החבילה הגדולה, בוא נראה אם יש פה פרומו, אין פה פרומו, ספרדי כמובן, גולקיפר. זה דאבל ווקאוט אבל, חכי שנייה סנדרה, אולי מישהי יותר טובה, בבקשה, או מישהו לפחות. פתאום זה אליסון. לא, זה לא אליסון, זה... קימיץ', כן. לא וואו. כמובן, ניקח אותם בתור פודרים. וחבילה האחרונה, 84 כפול 5. כמה נהיה, כמה, בבקשה, פרומו, פרומו. זה לא פרומו, יאללה, אנגלי. רייטבק זה ארנולד, לא, זה בונדס. האם זה דאבל ווקאוט? יש דאבל ווקאוט. בוא נראה עם מישהו טוב, בבקשה, מתחנן. פעם אחת איזה אמבפה, פעם אחת איזה ויני, פעם אחת איזה ניימר. זה לא המקרה. פג'ור. תשמעו, אני לא אבכה על הפתיחת חבילות הזאת. קיבלנו אחלה פודרים, קיבלנו ווקאוטים, קיבלנו את רוברטסון שימושי מאוד. או אני אסכם את זה בתור W, לא ישקר. טוב חבר'ה, פסים של דיו אחד. המטרה שלי להגיע לאליט. פעם ראשונה בהיסטוריה, אני לא יודע אם אני מסוגל, דיו אחד באמת מזהים משהו שלא ראיתי בחיים שלי. כמו שאתם רואים, יש לנו חבילות מטורפות פה, על החבילות של 100,000, 84 כפול 2, אימא לב ואבא לב. יאללה, חייבים לפגוע, חבילה ראשונה, Rare Mix Player Spec, חבילה שמבטיחה 81 פלוס, אוקיי, אוקיי, תן לי איזה ווקאוט ככה להתחלה, צרפתי תמיד טוב, CM. מי זה יכול להיות? למר נראה לי, למר? כן, זה יהיה 80 ו... 2, איכס. חבילה שנייה, פריים גולד פלייר פק, זה כבר חבילות טובות, אז יאללה, איפה הווקאוטים, איפה הפרומוים, אוקיי, רייטבק, תהיה פעם אחת חכימי, אין, זה אף פעם לא חכימי. פוי, נעל דודו שלך היה מכוער. עוד אחת של פריים גולד, קאמן, יאי, קאמן. תביאו לי איזה אייקון, איזה... מה זה? פרננד טרויס, נכון? קוראים לו? כן, פרנטורס. שתי חבילות של רייר גולד פיק. בואו נראה את החבילה הזאת אם היא טובה או לא. פורטוגל, סנטר פורוורד. אוקיי, 85 ג'וטה אם אני לא טועה. כן, ג'וטה 85, וואלה, אני אקח את זה. ועוד אחת לפני החבילות המטורפות. בואו נראה אם אנחנו נפגע פה. פוטאס! פוטאס! אוי ובואי, מה זה? מה זה? ואינפורם שיש לו טיפה באג, כן, טיפה. טוב, יש לנו את החבילות של ה-84 כפול 2 וחבילות של 100. אני לא יודע מה להתחיל. אתם יודעים מה נעשה? 1-84, 1-100, נהיה מה יותר טוב. נתחיל ב-84 כפול 2. האם יהיה לנו פה ווקאוט, אנגלי, רייטבק, זה ווקאוט. לא, זה אפילו לא ווקאוט, אוי ואבוי. אוי ואבוי, איזה התחלה רעה, טריפי 85. לא טוב בכלל.
וואלה, 2.85, מה אני אעשה איתכם? בואי נעשה את החבילה של המאה. אולי פה נפגע איכשהו. גם אני. CDM, קימיץ'. לא, זה לא קימיץ', זה... 87, אבל נכון? כן, זה אוברדורף. בוא נראה משהו למטה, וואלה, לא. לא משהו מיוחד. עוד חבילה של 84 כפול 2. מה, אין פרומוים כאילו בחבילות, תגידו לי? חלוץ. מי זה? אוי ואבוי, מה זה? מה זה? למה אין ווקאוטים בחבילות האלה? מה אני רואה? 84 פלוס, אין פלוס. יאללה, חבילה של 100 האחרונה. בבקשה, בבקשה. פעם אחת פגיעה, פעם אחת אייקון, פעם אחת איזה משהו מעניין, איזה אמבפה. לא, לא, ספרדי זה אף פעם לא טוב. מי זה? אוי ואבוי, מה זה? אוי ואבוי! 83 מחבילה של 100,000, אחי, למה אני בדיב אחד? למה אני מזיע את החיים? אשקה, הזעתי את החיים על נאצ'ו פרננדז. 5 hours later. Let's go, בוא נראה מה יצא. וואי, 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 תראו את מנדי, אחי, תראו את חולי, ג'רזיניו. אימאלה, סנטוריישן, welcome to סנטוריישן, celebrating football class commitment. רוצים לדעת מנין האנגלית שלי? חבילה של 200, חבילה של 100, חבילה של 10 חבילות של 50, 12 חבילות של 45. מה אתה אומר? מה אתה אומר? מה זה אייקון? אייקון! אייקון! מה זה האוס? מה זה? מה? אנדריך! קיבלנו פרומו! קיבלנו פרומו! לא אייקון, לא אייקון, מצטער על ה... כן, כן, קיבלנו את הכי גרוע, למרות שהוא 40,000, רגע, 40,000 נעיף אותו. נתחיל עם 10 חבילות של 50,000. 10 חבילות של 50,000, חייבים לפגוע, חייבים. קרואטיה סיים. התחלה טובה, 87, נכון? אין פה דאבל ווקאוט, אבל מתחילים עם מודריץ', וואלה, לא רע. 87 ו-85 באותה חבילה, לא רע. חבילה של 200,000, מבטיחה 5 שחקנים מעל 84. עכשיו אם יוצא לי 84 EA, אני מקפל. נשבע אני מקפל. יאללה, בבקשה, בבקשה, פלר לבן, פלר לבן. יש! ונדייק, מי זה? ונדייק! ונדייק W! לוקח ונדייק! לא בכלל, אחי. יאללה, עכשיו תביא לי פה אייקון, באימא שלכם. GG man. יאללה, חבילה של 100,000 מבטיחה שתי שחקנים מעל 84. אני לא מצפה לפגוע פה, אבל נקווה שיהיה משהו טוב. לא, כן, אין סיכוי שהייתי פוגע אחרי החבילה הזאת. 84. כן, חזרנו לחרא. תן לי עוד חולית, עוד 10 משחקים, תהיה גבר. I will fucking take it, אחי. עשינו את זה, יאללה, מתאו אוסקוניה, נכון? וואלה, חלוץ צהל. וואלה, בשביל החבילה הזאת, אשכרה, הנעתי בסקוט באטל שעה וחצי עכשיו. אם אני לא מקבל פה שחקן שימושי, נתחיל בחבילה של 85 כפול 2, אולי פה נפגע. אתה מזה צרפתי, חלוץ. אנגלי ראה. בסדר, אין לי בעיה פה לפגוע בארנולד, ובחבילה הגדולה... פוטס. בסדר, ניקח, ניקח רייטינג, בסדר, בסדר. אם אני לא פוגע פה, אין יותר פיפה פוינטס, יהיה, הנה, אני אומר לכם, אין פוינטס, באמא שלי. אני פותח בקוינס את כל החבילות שלי, לא אכפת לי כלום. תעשו עם זה מה שאתם רוצים, יהיה. יאללה, פתחתי. אין פרומו. אוי ואבוי. רגע, רגע, 87 שחקן ראשון. לא נכון. יואו. לא נכון. אוי ואבוי. יואו, אפילו זה רע להגיד שהם פודרים, אחי.